בוקר, צהריים, ערב, כיף עם לכם ילדים. אני דוקטור אילנה, רופאת ילדים מקופת חולים לאומית. והיום אני אנסה להסביר לכם מה קורה פה בכלל, ומה זה וירוס הקורונה הזה. נתחיל מההתחלה. מה זה בכלל וירוס? וירוס הוא יצור קטנטן, היצור הכי קטן בעולם. אי אפשר לראות אותו בעין, לא עם משקפיים, ואפילו לא עם זכוכית מגדלת. בפעם הראשונה שמדענים ראו אותו, והם לפעמים אנשים ממש מצחיקים, הם ראו שיש עליו מין קוצים כאלה. אז הם אמרו, וואי, זה דומה לכתר, וקראו לו קורונה, שזה כתר בשפה עתיקה שנקראת לטינית, ובהרבה שפות אחרות. אז איך הוא נכנס לגוף שלנו? הוא נכנס דרך האף והפה. כשמישהו מתעטש, אפשי, או משתהל, הוא עף לתוך האוויר, ישר לפנים של מישהו אחר, או אפילו לחפצים. כיוון שהווירוס הזה הוא שורד אמיתי, הוא יכול להישאר שם כמה שעות וכמה ימים, ולכן צריך להיזהר, לא לגעת בפנים, באף ובפה, אחרי שנוגעים באנשים אחרים, כי ככה הוא נכנס לגוף, כמו גנב אמיתי. הגוף שלנו בנוי מתאים תאים כמו חדרים, ולכל תא כזה יש דלת עם מנעול. בדרך כלל דרך הדלת הזאת נכנס אוכל, כדי שאנחנו נגדל ונהיה בריאים. עכשיו אתם זוכרים שלווירוס הזה יש קוצים? הקוצים האלה הם כמו מפתח גנבים. הם נכנסים לתוך התאים, עושים שם בלגן ועושים אותו, וככה נהיים חולים. אז למה צריך להיזהר כל כך? כי ילדים ואנשים צעירים, אם הם חולים, הם חולים ממש חלש בדרך כלל. אבל אנשים שהם כבר חולים או קשישים, כמו למשל סבא וסבתא שלכם, יכולים להיות ממש ממש חולים. אז אנחנו צריכים לשמור עליהם. בגלל זה הרופאים ביקשו לסגור לבינתיים את הגנים, את בתי הספר, אפילו את מקומות העבודה של חלק מההורים, את הפארקים ואת כל הכיף שהיה בחוץ, להישאר בבית ולעשות כיף בבית. להתראות בסרטון הבא.